ביבי, איך הייתה הטיסה? גדלת. פחת לנו. לא מתאים להשתעלה. נורלי. הכרתי לך כבר את ליבי? סיפרתי לך עליה? היי, איך בארץ? נחמד. אבל אתה, למה במביקה של שני יבוא, אם הקרוב מספר אין לך שום דבר? הוא חדר במלון. איזה מלון? אין לי שקל על התחת. אין לך יותר לשום מקום. ליבי, תרגעי ותחכי לי רגע. ליבי, חכי רגע. אמא אמרה שאתה גר ברמת גן. זה יותר כמו... זה יותר שקר לבן. יותר כמו שקר בז'. עכשיו, ליבי, יותר שאנחנו ביחד, בכיף לנו, לא? היום זה היום הולדת שלי. מה? חוגג? לבד? אני איתך, לא. אבא? אתה יודע שאני בת 13? ברור. אוקיי, אתה תמיד אמר שאני בת 12. את בת 13.